ברוכים הבאים לאצטדיון טוטו טרנר, למשחק העונה של הסתיו, כמו שמודי כינה אותו. הפועל באר שבע, אלופת המדינה, מארחת את סגניתה מכבי תל אביב. זה הולך טוב, אחד! ויטור מפספס כאן הזדמנות להבקיע, הוא רק היה צריך לגעת בכדור. מקבל בחזרה, עדיין מיכה. ממשיך את זה בנגיעה, סקריוני יכול להבקיע, אבל הוא בועט את זה על גורש. והשוער של באר שבע לוקח את זה בפעם השנייה. הנה הזדמנות אמיתית ראשונה. איזו שליטה בכדור יש לאיש הזה, עדיין דור מיכה. יכול ללכת כל הדרך. היה יכול ללכת עוד פנימה דור מיכה. מיהר בבעיטה, אבל איזה שחקן. יש להם אבל את הילד הזה, מיכאל אוחנה, שיודע משהו על סללומים. כדור עומק טוב, וזה יהיה 1-0 של בן סער! הרגש מתפרץ לו בפעם הראשונה בזכות בן סער, שמגיע ראשון לכדור ומכניע את רייקוביץ'. הפועל באר שבע 1, מכבי תל אביב 0. כן, מכבי תל אביב סופגת במשחק מעבר, היא שלטה, אבל באר שבע הצליחה לעקוץ אותה. באר שבע עכשיו יכולה לעקוץ בפעם השנייה, אם רק קורות ימסור לבן סער, הוא הולך על בעיטה וכמעט מפקיע. זה היה קרוב ל-2-0, וכבר מחפש את הנתיב למליקסון. איגי בור שם, אבל באר שבע עקשני. שוב קורות, יש לו שמאלית, ויש גם שוער בשער, קוראים לו פרדרק רייקוביץ'. מליקסון, איזה תרגיל של מאור מליקסון, אבל הבעיטה פחות מרשימה. מיכה מול אוחנה, כדור גדול, סקריונה, זה פוגע בצדק ויוצא לקרן. אתה יודע, גם אם זה לא פוגע... איזה שחקן חכם דור מיכה. מליקסון לידיים של רייקוביץ'. מבצע גדול, אבל הסיומת הייתה פחות טובה. מזכיר את העתיק של המצב שהיה לסקריוני, גם הוא היה במצב טוב. מול איתן טיבי, הוא מהיר ממנו, זה ברור. הוא הולך לשער, ויוצא החוצה. מהלך טוב של מליקסון. קרן של הפועל באר שבע. אולי בכלל הוגו יפתיע. לא, זה יהיה בוזגלו! בוזגלו! 2-0! איזה שער גדול של שחקן גדול! האלופה כבר ביתרון שקשה מאוד יהיה למחוק. אז דיברתי איתך על המרחק, שער ענק של בוזגלו. הנה בן סער נכנס בין שני המגינים של מכבי תל אביב. מה יעשה סער? רדי איתו. זה קצת יומרני מדי. רדי צודק שהוא כועס עליו, הוא היה צריך לתת לו את הכדור. קיארטנסון כמעט לא נגע בכדור במחצית הזו, אבל הוא שחקן שלא צריך יותר מנגיעה כדי לכבוש. איגי בור! אסור להחמיץ מכאלה מצבים, פשוט אסור. כדור טוב לסקריונה, עם הפנים לשער, שם הוא מסוכן. איזו עדיפה גרועה, והנה הגול של בן בסט. יש נבדל, השער הזה נפסל. הדגל של הכוון דוידי עולה. הנה סקריונה, היה נבדל קטנטן של בן בסט. הפועל באר שבע מנצחת 2-0, הפסד שני ברציפות למכבי תל אביב. הפועל באר שבע שומרת על הבית, מאור בוזגלו עם עוד ערב גדול, וכאן יחגגו לתוך הלילה את הניצחון הראשון העונה מול היריבה הכי גדולה שלהם על תואר האליפות.